I to Israel, עליתם מ-4009 ל-4021. הקהל מגיב. סגי בן בסט, בוא סגי. כן. בוא סגי. לפני מספר שנים, אי שם בגן יבנה. אי שם. מה? לא אי שם. שהסיפור זה טוב, נכון? היו היה. היו היה בחור שלקח על עצמו להיות כמעט ראש וראשון בישראל. ולפתח בבית ספר לא כאיזה מורה בודד, את אני איזשהו וויזקז כזה שמכיר את כל העסק, אלא אני רוצה לבנות בתוך בית הספר דבר שנקרא תחום תקשוב. ולהביא את הטכנולוגיה החינוכית לכל פינה בבית הספר. יחד איתו גיבשנו את הרעיונות הראשונים שבאו בית ספר דיגיטלי, מהי פדגוגיה מתוקשבת, ולאורך כל השנים האלה סגי היה בשבילנו ממש מגדלור בשטח לאיך הדברים צריכים להיות. הוא היה מגדלור במנהיגות שלו, בשליטה הטכנולוגית שלו, בנכונות שלו להסביר, לגדל, להצמיח עוד מורים ועוד צוותים. וקרה לו דבר מאוד מעניין. עם הזמן הוא הגיע לכאן, אל הבניין הזה, והיום, תגיד אתה מה אתה? אני, כל הביטוי אומר לי, תגיד. מנהל הוראת הביוטכנולוגיה, ביולוגיה וכימיה ברשת. זאת אומרת, יש עתיד למורים, אוקיי? אבל הוא לא הפסיק לעסוק בטכנולוגיות החינוכיות, לקדם אותם. רק בצוק איתן הוא הפעיל מערך שלם של למידה מרחוק לתלמידים, ממש מרגש. אתם זוכרים, גן יבנה הייתה באחד האזורים שהיו מטווחים, וילדים כמעט חודש יצאו מדעתם, והוא הפעיל מסגרות שלמות של למידה בחירום. על המנהיגות שלך, על אישיותך, על החברות, על הנכונות להמשיך, מוענקת לך תעודת הערכה, ושרון נקרא את מה שכתוב שם. זכה בפרס מצוינות ביישומי תקשוב בחינוך לשנת תשע"ה, לעשייה בולטת לקידום פדגוגיה חדשנית בבתי הספר של רשת אור, תוך הובלת תהליכים משמעותיים בהטמעת יישומים וכלים מתוקשבים מתקדמים בהוראה ובלמידה בקרב תלמידים וצוותי הוראה. מסיבות טכניות, בשקף זה לא חתום, פה זה חתום. אוקיי? אז אני אוסיף רק כמה מילים. אני הכרתי את סגי בתור אחד שעדיין יודע הכל. אין כלי חדש שיוצא והוא לא מכיר. ואני חושבת שמה שמיוחד ומאוד לא טריוויאלי זה שסגי לא רק יודע הכל, אלא הוא גם מלמד את כולם. כל אדם שרוצה, בין אם זה בתוך בית הספר או מחוץ לבית הספר, שואל כל שאלה הכי קטנה והכי גדולה, וסגי עם המון אהבה מעביר את כל הידע שלו הלאה, ובעיניי זה הכי לא טריוויאלי. זה איכשהו עדיין לא מספיק נפוץ במחוזותינו, וזה מה שמייחד. אלי, אני מבקש שתצטרף אלינו עכשיו, ברשותך.